השמש. על הפלאפון. אנחנו עכשיו נמצאים בנחל הנסתר, נהר הנסתר, בכנרת. תראו איזה יופי. רגע, דקה. יש פה ישבנים. רגע. הנה זה הנהר. אתם רואים? יפה, נכון? באנו כל הדרך עד לכאן. סתם. נראה לכם את הנהר, שנייה. תראו. יפה, יפה. והוא ממש חזק. והיום לא עלי עצבים להתרטב. אוי, תראו, זה יופי. תראו איזה דגים, מלא דגים. סבך שמולד, וואי, איזה חמודים. אני לא יודעת איך אני לא מתה מפחד, בדרך כלל אני משקשקת. לא יודעת. הנה הנחל הנסתר, הנער הנסתר. תראו איך הוא יחבי, סבך שמולד. מאמן. נכון יפה? ככה הוא נקרא. נקרא הנחל הנסתר. מאמן, נכון? זה בדרך, זה בטבריה, בעצם זה בכנרת. תדעו לכם שמעין מאוד אוהבת חיות והחיות מגיעות אליה. הוא נשמע לכם מצחיק, אבל עכשיו היא עשתה ככה עם היד, והדג, כאילו, מתחת למים, והדג בא ועלה לה על היד והיא הרימה אותו. ואז הנחתי אותו והוא חזר אליי. ואז היא הניחה אותו והוא חזר אליה. פשוט החיות אוהבות אותה. מצאנו. מצאנו בזה של אבא ואמא. נראה לי מדעי הרימה אותו. וואי, איזה חמוד. הוא ממש לא מחוסן, הוא מסוכן. מסכן, הוא מפחד. לך, אל תדאג, אנחנו לא עושה לך כלום. אתה יכול ללכת. איזה חמוד. נראה לי לא ראיתי את זה מי יותר מטור. אתה לא ראית בבית של אבא ואמא כיפוד? בגבעה? היה פעם בגבעה. ואתה אבות הרב בזה? פעם מצאנו. מצאנו בזה של אבא ואמא. נראה לי מדעי הרימה אותו. וואי, איזה חמוד. הוא ממש לא מחוסן, הוא מסוכן. מסכן, הוא מפחד. לך, אל תדאג, אנחנו לא עושה לך כלום. אתה יכול ללכת. אני לא ראיתי את זה מי יותר מטור. אתה לא ראית בבית של אבא ואמא כיפוד? בגבעה? היה פעם בגבעה. ואתה אבות הרב בזה? טוב. איך אני אביא את זה עם האג... טוב, תראה, אני אצליח. בוקר. טוב. נראה לכם איפה אנחנו? זה לא בגד ים, זה חלוק. שפקת פה בכמה צבעים. כי הוא מביסקוזה וזה הכי נוח לי. וזה נוח לכל אחת. כי זה עכשיו הימים האלה ממש אוורירי. תראו איזה כיף. ברבו? הרגע הייתה פה. הנה, היא הולכת איתה. נראה לי הלכה עם האם. היית אותה? לא, היית אלה במילה. אני לא חושב את השבא. זה הסטארט-אפ שלנו הבוקר. אוקיי, אז עשיתי לונג שמחובר לו סרט מונע החלקה, ואז זה לא מחליק לי. אני ככה חופשי יכולה לסדר אותו. זה ממש נוח. לחלק עשיתי טורבן ולחלק עשיתי קשר.
אני יודעת שהרבה יגידו לי למה את לא עושה שמלות כאלה ולמה את לא מוכרת. הייתי מוכרת, הפסקנו, יצא לי, הפסקנו, וגם הפסקתי, יופי, אבל אני חזרת לזה בשלב, יופי. עכשיו, בשלבים אלה, אני רוצה שוב פעם לעשות את זה, בעזרת השם בקרוב אני אעשה את זה שוב. עכשיו ככה, אחרי שבר ובן גדלו, אני, רגע דקה, אני הולך להביא את הדברים. ראות, את יכולה, את לבטלות את פרוסיה. רגע, הנה המזרון. ואיפה הנעת? השנייה של בר. הקרוק. טוב, ראות, אני לא יודעת איפה הנעל השנייה של בר. רגע, הנה, הבאתי להם אפילו כיסא אוכל. כזה, כיסא אוכל אפילו הבאתי להם. שלא יחסר לי כלום, כי זה ממש מעצבן שחסר. מה? אני לא מוצאת אותה. כשמגיעים לטיול אוהלים וחסר משהו, זה מאוד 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 מרגיז. כי אין. כולם פה באוהלים, כולם בתנאי שדה. זה ממש ממש מעצבן, אז פשוט אנחנו מביאים מלא דברים, כל מה שאפשר. השנה לא הבאנו מקרר, כי יש כאן מקררים, אבל אנחנו נתחיל להביא מקרר. אנחנו אפילו משתדלים לקנות ציוד מתאים, אחותי ואני. גז כמובן. אוהלים כאלה, יש אוהלים שאפשר לעמוד בהם, עם כמו מפסת כזאת, אתה רואה לתוך האוהל סגורה ברשת. אנחנו תמיד בפני אוהל תופרות שמלות מתאימות, בגד ים. רגע. לילדים לקנות דברים נוחים. כאילו להגיע עם גבזור ממש ממש נוח. זהו. איך קוראים איזה מעשנה, צידניות, קרח, שתייה, תבלינים, קורנפלקסים, חלבי, כל מה שאפשר כדי להתקדם. קומקום כמובן, אני אפילו מביאה וי-פיי שלנו, אינטרנט משלנו, מלא מלא שקעים חשמליים שקוראים לכל מיני שקע חשמלי. חבר'ה לתלות כביסה, כל הכבוד! מצאת? כן, של בר הסמיכה, נכון. את רוצה להיכנס ללול או לעגלה? מה? מה הנה במים? בואי, בואי. בואי ברבור. ברגע זה אני מכינה שקשוקה. והאוזניות עליי שאני אוכל לענות מיד לטלפון. רגע. טאם טאדאדאם. רגע, אני נקה כאן קצת. אוי, ואת ניקתי עם אצבע עם שמן. איזה קטע. יופי. יותר טוב? זה הקלה. את יודעת שכתבו בפייסבוק, תאיר, כתבו... מה? כתבו בפייסבוק איזה חטיפים להחזיר או ממתקים, ומלא מלא מלא כתבו על הקומיקס. באמת בסרטה לפחות? כן. אפשר להיכנס? בטח. מה אין שאלה אם אפשר להיכנס? מה אתם אומרים? אני יכולה להיכנס? אני נראית כמו איזה... נראית מהמם לסטורי, נכון? מה זה? מה זה? מה זה מעין? סתם לא, אל תכניסי, זה תמחקי. מעין אני לא מוחקת, אני אמרתי לכם שאני לא מוחקת. טוב, זה נתן מסתדר שהם יראו שאני באמת יפה בכלי. זה עכשיו חביתה חריפה. זה עם פלפל חריף. יש לנו צד הודי, חברים. אספר לכם משהו. שסבתא שלי, רגע, סבתא שלי רבקה, היה לה אוכל מאוד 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 טעים ומאוד מאוד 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 חריף. אז אמא שלי הייתה לוקחת את העוף, ממש לוקחת אותו פיזית, שוטפת אותו מתחת לברז, שוטפת אותו, שפשפת אותו,
ואז היינו אוכלים את זה, והיינו דומעים אחרי ששתפו, כאילו בלי רוטב, בלי כלום. היינו דומעים מראש שזה היה חריף, אבל אפשר להפסיק לאכול. זה הרמת חריפות, כן? אמא שלי היום אוכלת חריף, והיא פשוט לוקחת סחוג ואוכלת את זה עם כפית, כמו דני. ממש כמו שאוכלים דני. אנחנו אוכלים פלפל חריף בצעודות כמו בצל ירוק, נכון? כמו שאוכלים בצל ירוק ואוכלים חתכות חתכות, אז אנחנו אוכלים ככה פלפל חריף ירוק. למה אחרי זה זה מתבזבז, ואז צריך לשיר צ'וב? ואז אחרי זה צריך לקנות עוד אחד. חברים, בינתיים אתם כולכם נהנים מהספרי שחזקיהו קנה. ואני מעלה את זה לסטורי, דרך אגב. אחרי קרימינל כן, ימין עוד מילה חדשה. אז תאיר חושבת שלא כולם מקשיבים לסטורי, אז אני רוצה שעכשיו כולם, כל מי שמקשיב יגיד, הקשבתי. זהו, זה הכל. או שיעלה איזה אימוג'י. הנה, זו תאיר, תאיר מילה במילה. גם אני הקשבתי. מה יש לכם להגיד לתאיר? דרך אגב, זו תאיר אחותי הגדולה, צדיקה. יש לנו להגיד לתאיר שהיא עושה דברים מאוד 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 יפים, מאוד. קדימה, תעלו. ואתמול הבן שלה אמר משהו. שתפו אותנו, שתפו אותנו. שתפו אותנו. לייק, אימוג'י. שתפו אותנו, אם זה מקסים ביניכם. ומה אתם הייתם עושים? אילולנו. יצפתם, עמודו לכם. ויש כאן דלתא עודפים, ממש ממש שווה לבוא לפה, יש כאן דברים סוף הדרך, גם יפים וגם נוחים, מאוד נוחים. הקיץ זה דוגמה, חבל על הזמן, נוח ביותר, אוי זה כמו כפול איזה קטע. ומחירי סייל, קיץ, למה? צריך יותר זמן. יש לנו זמן, תאיר, יש לנו בשקט עשרה. לא, אני לא נעים לי, אני לא רוצה שכאילו יצא, כאילו שלחתי אותה משהו שאנחנו נהיה כדור בה. גם אחד הנוחים, יש לי משהו כזה בקצר, שתי צבעים שאני ממש אוהבת. וזה של ילדות חמודות, זה של שמנמנונת. הנה לבר יש... בוא, איזה קטע, לא רואים כלום. תשמעת, מה עשות עם הסלט המוזר הזה? מה זה? לא רואים אותה? הנה רואים אותה. שימו איזה שירב. Thank you.
בוקר טוב. שלום. אנחנו עכשיו לפינת חי שהיא ערה בבוקר. ושלא תיבעלו, השמלה הזו עברה כיבוס ונלבשה רטובה כדי שיהיה לי צונן. ברגע זה היא כולה רטובה וזה נעים לי שזה צונן. יש לי מזגן היד. עכשיו הלך ליד התרנגות שהן מרות, ובר ובן רצו לראות את הנרות. תראו את הנוף שלנו. מה זה? מי זה משתעל פה? מה זה פה? עכשיו שמשתעלים פה ככה, חשבון? כוחותינו. אוקיי. זה עורף מתחת, זה בעצם עורף מתחת לעורף. זה בשר. עם כמון ושום. בלעת ממולת עורף. בציון של רבי שמעון, היה מרגש מאוד מאוד. רבי אלעזר, רבי אלעזר זה הבן של רבי שמעון. כשאני רוצה לבקש על הילדים, אני מגיעה לרבי אלעזר, וגם בעזרת השם לרחל, אשתו של רבי עקיבא, כשאני רוצה לבקש על הבעל. עכשיו אני אגיד לכם למה כשאני רוצה לבקש על הילדים, אני באה לרבי אלעזר. עכשיו אין לי הרבה זמן, אבל אני כבר אספר לכם. הייתי אוויר. מה אתה רואה? קיצור, היה מהמם. הוא לסופר במירון. מאוד מושקע. מאוד. אני בא לי טילון. ססקה! ססקה רוצה לשאול אם יש לנו אותו ביוטיוב. איך? עכשיו הוא לראות אותו ביוטיוב. בא לי ארטיק טילון, אפשר לאכול בשרי? ארטיק טילון זה לא בשרי. איך להביא? אי אפשר, לא יכול להביא. עושה סיבוב בסופר, יעמם. אי אפשר. מתי אפשר? מחר. סגנון אחר.
ארגנתי את האוהלים. ארגנו את האוהלים, אני לא לקחתי את כל הקרדיט אליי. והלכנו להתקלח. ושמתי בגד ים. ועכשיו נכנסנו שוב פעם לנחל. הנה ברקו. בואי. תראו את הירדן, איך הוא יפה. ונקי. בגלל שזה קעקים בהזמנה? ומלא דגים. קר לך, לא חם לך. קר לך. קוראים לזה קרלי. שקשוק אחרי שארזנו הכל. ארזנו הכל. בתוך הנגררת, הנה, כמו שאתם רואים, שם. הנה הנגררת. סגרנו את האוהלים. כל מה שנשאר לנו עכשיו זה גז. מנגל של המקום. ושקשוקה. נעשה שקשוקה לארוחת בוקר. רוצה לשים שם קערה אחרת. איזה קערה? זאת תהיה שחורה? כימוש. אני רותחת, אז תיזהר. המלבנים למעלה יופי. טוב, אז אני אצל לך סתם. הנה מטבוחה. לא, עזוב את זה, תגידי, תקרו. הנה בן דוד. שלום בן דוד. שלום בן דוד. תראו, תראו. תראו איך הוא נכווה. אתם רואים את היד שלו? כן. הוא נגע במעשנה החמוד. תראו את המטבוחה. תשקשוק, סליחה. נלך לאכול ארוחת בוקר? אתה אכלת? אתה אכלת כבר? כן? בוא. בן דוד. בן דוד מלכן. הנה. לארוחה מאומטרת עד שם השקשוקה תהיה מוכנה. אין קולה. אני שמה לב, אני אמרת את זה לכולם. כולם חצופים. תראו לזה, התעצבנתי על החנות שלי ומאים וקראתי להם שהם חצופות. את רואה סרט, הכל בסדר עכשיו, העולם רגוע. אמא, תזכרי שנלך... זה מולדים שלי, אנחנו רואים לסרטים. אנחנו נראה סרט, אנחנו נאכל צ'יפס ונראה סרט, טוב? יופי. גם עם הילדים שלי. צ'יפס. הנה בא. זהו. ואז בדרך לבית אנחנו אוכלים פה בבגט. ואז הולכים הביתה, הנה. וזה ממש ממש נחמד. מגיעים לבית שבעים, ואז כולם מתקלחים, מארגנים דברים, והולכים לישון. נראה לכם את המקום. יש פה אוכל טעים בכללי. רגע, מה עם תאיר? בואי נראה לכם מה יש כאן. אין פה גם שנה שמה שם. יאללה, אנחנו יושבים לאכול.